שרה אימתנית דניאל שהכתה בין השאר ביוון, טורקיה ולוב, בדרך אלינו. האם היא בדרך אלינו? תכף תראו על המפה שכנראה כן, ליאור סודר, ערב טוב, אתה מצטרף אלינו. ערב טוב, שרון ומגי. אז היא תגיע לכאן? השאריות שלה יגיעו אלינו ברביעי בבוקר, עם גשמים מקומיים ברוב חלקי הארץ, אפילו ייתכנו סופות רעמים, וכמו כן חיים גם חשש לשיטפונות. הנה, רואים כאן על המסך איך היא מגיעה אחרי נכון, שהיא נכון. כתה... אנחנו רואים את השאריות שלה, אחרי שהיא תגיע מאזור לוב, היא תגיע למצרים והיא תגיע אלינו, היא תוריד גשמים, וכבר במהלך רביעי אחר הצהריים כבר ניכנס למזג אוויר בהיר יותר ויציב, אבל יום רביעי, כמו שאמרנו, יכול להיות גם גשמים חזקים ב... רוב חלקי הארץ. אלה התמונות מיוון, 25% מהתבואה שם פשוט הלכה פייפן בעקבות ההצפות. נכון, נכון מאוד, תמונות של אסון טבע, פשוט מדהים. אנחנו רגילים לראות דברים כאלו באזורים של מקסיקו וארצות הברית, ולא במזרח הים התיכון, אז סופה מאוד מאוד עוצמתית. וזה כבר מלוב. נכון, נכון, יש שם הרוגים רבים ופשוט הרס... 2,000 הרוגים, נכון. זה מספר לא מבוטל. כן, זה פשוט אסון טבע, והמערכת הזאת, דניאל, מתנהגת ממש כמו אוריקן לכל דבר ועניין. כן, אז אלה התמונות מלוב, ודניאל בדרך אלינו, אם כי בעוצמה נמוכה יחסית, אז לא צריך להיבהל מדי. נכון, קצת גשם פה ושם. תמונות כאלה כאן אצלנו. נכון. יו, תודה. סודרי, תודה רבה. תודה רבה לכם, ערב טוב. ועכשיו לתחיל.